בוקר טוב, שמי רונן אלעד. במהלך 2022 ביצענו משא ומתן ארוך שהבשיל, ובעצם החברה הכפילה את עצמה בספטמבר 22 עם רכישת מור שדרות. בהמשך הדרך ביצענו רכישה נוספת של פלסטוסק שהסתיים באמצע אפריל 23. אנחנו מחזיקים היום בהנהלה שהיא רעבה, רוצה להצלחות, מבינה מה היא עושה, מאוד מקצועית, ומובילה אותנו קדימה. החברה רק לפני שנה, פלסטופיל, הייתה בהיקפים של כ-180-190 מיליון שקל בשנה, היום עוברת במבט שנתי את ה-400 מיליון שקל. זאת חברה שונה, עם מספר אתרים, פרוסה שונה בעולם, יציבה יותר, חזקה יותר, וכשמסתכלים קדימה, אז אנחנו בעצם רואים גם מהלך נוסף, מהלך שנעשה זמן לא ארוך אחרי המיזוג עם מור, מיזוג של פוליסק. פוליסק מבחינתנו היא חדשנות טהורה בתחום האריזות, ואני כאן פותח סוגריים. תחום האריזות ככלל הוא שוק מאוד יציב, מאוד שמרני, אלא שרגולציה וצרכים בעולם יצרו מצב שפוליסק הופכת בעצם להיות מנוע צמיחה של חדשנות פרופר. וכאן אנחנו בעצם נכנסים לזהות הנוספת שפלסטופיל היום מציגה, והוא תחום הקיימות, תחום המחזור. אנחנו כיצרני האריזות נדרשים לעשות הרבה כדי להקטין את צריכת החומרים הבתוליים, החומרים החדשים במסגרת העולמית, נקרא לזה, להקטנת שימוש בחומרים פלסטיים ושימוש חוזר. אז בד בבד עם שימוש חוזר בפסולת פלסטיק שחוזרת לזרם הייצור, אנחנו בעצם מתעסקים כל הזמן בפיתוח אריזות מתמחזרות, נושא שבו פוליסק הפכה להיות מרכיב מאוד משמעותי, חדשני ומוביל עולם, עד כדי כך בתחום האריזות המתמחזרות. פלסטופיל נמצאת באתרי ייצור בארץ, 3 אתרי ייצור בארץ, 2 אתרי ייצור עיבוד נוסף באירופה, הולנד וארצות הברית, שמאפשרים לנו בעצם מגע מקומי זמין, מהיר, עם שוק מקומי, או סוג של תגובה מהירה לשוק מקומי, מה שמאפשר תחרות נוחה מול יצרנים מקומיים. אומר שאנחנו גם חדשנים, אבל אנחנו גם מקומיים. כשמסתכלים על הפוטנציאל, אז בפוטנציאל של שוק האריזות, כשאנחנו רואים אותו בעצם שוק אינסופי במושגים שלנו, הפוקוס שמסומן אצלנו כעיקר תשומת הלב הוא השוק האמריקאי. כשהשוק האמריקאי הוא שוק גדול, נוח לפעילות במוצרים שלנו, וכשאנחנו מדברים על מוצרי אריזה מתחדשת, אז אנחנו בעצם נותנים מענה שהוא רלוונטי, הוא נכון, הוא חדשני. לחלק את שני המיזוגים והרכישות לשניים. אחד זה מור. מעסקת מור, כמו שגם דיווחנו בזמנו, אנחנו איחדנו אתר מחזור לתוך האתר בשדרות, אתר שהיה בצפון בשדה נחום, אתר עצמאי שעבר למור, יחד עם הפעילות המאוחדת. אז אנחנו שם מעריכים את הסינרגיה בכ4-5 מיליון שקל במונחים שנתיים. זה רגל אחת. לגבי פוליסק שהצטרפה אלינו באפריל האחרון, אנחנו מעריכים את מלוא הסינרגיות בשנה מייצגת בהיקף של כ2-2.5 מיליון שקל. סינרגיות, התייעלויות, זה חלק מובנה היום בשיטת העבודה של החברה, ולכן אם אני צריך לסכם, בנינו פה קונסטרוקציה שנכונה תפעולית, עם פוטנציאל מסחרי לא מבוטל, ואני מניח שאת התוצאות אנחנו נראה די בקרוב.